יונתן מלמד מצטרף אלינו, שלום לך. היי, שלום טל. אתה לוחם, אתה נפצעת ברצועת עזה, יצאת, השתקמת והחלטת לחזור כדי להילחם. כמו שאמרת, נפצעתי פעמיים, הפציעה הראשונה הייתה בסג'איה. קיבלתי רסיס לראש, פוניתי במסוק לסורוקה. הייתי שם קצת, בהתחלה לא רוצה שאני אחזור. נתנו לי, כאילו, הוראה היה לי להיות בבית. התווכחתי איתם וזה, עשיתי מה שיכולתי, דיברתי עם הסמך מפה, עם המפה. בסוף, אחרי איזה ריב קטן עם הרופאים וזה, נתנו לי לחזור, חזרתי, היינו בסג'איה, סיימנו. חזרת לסג'איה כשיש לך אחרי פציעה מרסיס בראש. לא חששת לחזור פנים? כן, היה קצת נפוח בראש, אבל חוץ מזה... קצת נפוח, בקטנה. רסיס בראש, לא, זה לא משהו שצריך לגרום לך לעצור. אוקיי, אז קודם כל מברוק. ספר לי רגע על התחושות כשאתה חוזר לעומק הרצועה, אחרי פציעה, אחרי שקצת טעמת את החופש או את חיי האזרחות, אני מניחה שזה היה מורכב שם במחלקת השיקום. אתה חוזר פנימה ו... הכניסה השנייה שונה, כאילו זה בתחושה פשוט. אתה גם ממש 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 רציתי להיכנס, כאילו באמת רבתי עם כל העולם. וגם, לא יודע, כאילו, זה טוב שאני פה וזה וזה מזל שהגעתי. ולא חששת? כלומר, כאילו זה... אבל יונת, אני חייבת לשאול, לא חששת? הרי כבר נפצעת, עברת פגיעה מורכבת. היית עם כל הרופאים, הסבירו לך את מצבך, הסבירו לך את הסיכונים, כבר הבנת מה המשמעות של להיפצע, לא חששת להיפגע שוב? אני חושב שכולם, גם מי שלא נפצע פעם ראשונה, תמיד חוששים להיפצע, וכאילו, לצערנו קורים דברים הרבה יותר גרועים מפציעות. פחדים, אבל עושים את זה, זה התפקיד שלנו. ואז אתה מספר שנפצעת שוב ברצועה. אז כן, סיימנו מסג'איה, יצאנו החוצה להתרעננות בכפר הנופש אשקלון, שלושה ימים. חזרנו לעזה, הפעם לחאן יונס, היינו שם כמה שבועות, חודש, עד הפציעה שלי. היינו אמורים להיכנס לאיזה בית כחלק מההתקפה, ומסתבר שהיה שם מארב של חמישה מחבלים על הבית שהיינו אמורים להיכנס אליו. המחלקה שלי נכנסה, אחות, החפ"ק עם פ"א עדיין היה בחוץ, מחוץ לבית. תוך כדי שאנחנו סורקים את הבית, אנחנו כאילו זרקו, המחבלים זרקו רימונים על החפ"ק עם פ"א שהיה בחוץ. בשלב הזה אנחנו כבר מבינים שהייתה התקלה ושיש כאן מחבלים במרחב. בתור נגביסט פשוט צעקו אליי, אמרו לי, תבוא לפה, תירה על ה... כאילו ממש ראינו את הבית שממנו זרקו את הרימונים, תירה על הבית, תירה על החלונות. קיצר, אני עומד שמה, יורה על החלונות, ותוך כדי שאני יורה כאילו שלא יצאו עוד מחבלים, שלא יזרקו עוד רימונים, אני שומע את חבר שלי מאחורה צועק שיורים לו על החלון, שיורים עליו. אני רץ אליו עם הנגב, ראיתי שיורים לנו על החלון באמת. נכנס לבית ופוגע בתקרה, אז לא ממש יכלתי להתקרב יותר מדי לחלון כי הייתי חוטף כדור. כן. אמרתי, טוב, אני אוציא את הנגב מהחלון ואני אראה בו כמה שאני יכול. עשיתי את זה. יריתי בו 20-30 כדורים, לא בדיוק תחושת זמן, אבל עצרתי לראות, ראיתי שהיריות מפסיקות, שאין יותר ירי. כאילו בזמן של מאיות, ואז ראיתי פשוט רימון שמתפוצץ לי לפנים, עפתי אחורה. אוי ואבוי. הרבה רסיסים בפנים פגעו בי. וביד. לא שמעתי כלום, לא ראיתי כלום, הייתי מטושטש לגמרי. ואז פינו אותי מעולה. העבירו אותי לשערי צדק תוך איזה 40 דקות, אני מאמין כבר הייתי שם. זהו, הגעתי, הבנתי שיש לי הרבה רסיסים בפנים, יש לי איזה ניתוח בראש לעבור עכשיו, להוצאת רסיסים, ועברתי ניתוח ביד. גם. ומה מצבך עכשיו? מה מצבך עכשיו? התאוששת מעט? עכשיו אני בסדר גמור. אני משתקם פה מדהים. פשוט כרגע אני, כנראה השבוע אני אעבור ניתוח. שיהיה המון בהצלחה. לא משהו מסובך יותר מדי.
ניתוח ביד? כן, לא, זה... לא, לא, ניתוח בראש. וואה. אז תשמע... לא, לא, זה לא נורא כמו שזה נשמע. לא, תשמע, אולי לך זה לא נשמע גרוע, אני שמעת ניתוח בראש, זה לא נשמע לי משהו שהוא פעוט. תשמע, הקור רוח שלך כשאתה מתאר את העניינים, גם מה שעברת בשתי הפציעות ואיך שאתה מתייחס, זה פשוט מדהים איזה תעצומות נפש יש לך. ואתה יודע, איזה גם פסון לאור האירועים. אני מאוד מקווה שאתה מבין שאתה עשית את שלך ואת חלקך במלחמה הזאת, ואתה לא מתכוון לחזור לרצועה. אין דיבור כרגע שאתה נכנס שוב חס וחלילה, לאור מה שעבר עליך. אם זה היה תלוי בי, הייתי שם, כן, אבל... כן, זה ברור לנו שאם זה היה תלוי בך, היית שם, אבל אני מבינה, אני מקווה שהרופאים לא... כרגע מאוד יותר נחושים מהפעם הקודמת. לא, זהו, עכשיו אין הרבה ברירות, אני כנראה אשאר פה, אבל מאמין שבקרוב אני אעבור את הניתוח, אעשה איזה שיקום קטן ממנו ו... מתישהו אני אחזור. אין מילים, אין מילים, איזה... גיבור, איזה רוח, איזה רוח. יונתן, קודם כל... רפואה שלמה ובריאות, וכמובן שתעבור את הניתוח בהצלחה, ופשוט אין לי מילים לאור מה שאתה מספר פה, איזה נחישות ואיזה רוח מדהימה אתה מביא לנו כאן על המסך, אז אנחנו ממש ממש מודים לך, וכמובן שוב. תודה רבה, רבה לך. רפואה שלמה, בריאות מלאה ואיתנה, וכן, שתקם כמה שיותר מהר. תודה. כן. אמן, תודה רבה.